היום אנחנו ממשיכים בסדרת השיעורים בעניוני שוויס. והסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום זה השאלה של משומר ונבד. כאשר בן ישראל עובר על מצווה התורה והוא שומר את הפרי, וכאשר הוא שומר את הפרי הוא עובר על המצווה של להפקיר, אנחנו מצווים להפקיר פרי שוויס. והוא ששב עשו אצלכם לאוכלו, ואוכלו אביוני עמכו, והוא שומר את הפרי ומבטל את מצוות ההפקר, או כאשר הוא עובד, עבודת אורץ, עבודת אורץ, האם הפרי נאסר או לא. מחלוקת גדולה בין רבי סיינו ראשונים. ומקור הסוגיה ביבומס קוף חוב בייז עמוד א'. בסוף מסכת יבומס, הדף האחרון במסכת יבומס חזל, עוסקים בשאלה האם חוששים כאשר אדם גוי מעיד שמה שיש בידו אסור, האם אכן חוששים לאיסורה, או שמה תולים שיש לו עניין והוא משקר. האם אנחנו יכולים להקל נגד עדות של בעל הדבר כשהוא גוי? וכתוב שם ביבומס קוף חוף בייז עמד א', נוכרי שמוכר פירות והוא אומר של אור להם, של נטע רווי, של אזיקו. אז כולם יודעים מה זה אורלה. שלוש השנים הראשונות הפרי אסור. נטע רווי, זה השנה הרביעית. מה זה של אזיקה? רשי כותב שני פירושים. פירוש הראשון, פרדס מאוזק ושמור. והגמור אומרת, לא חוששים לדבריו, כי אנחנו מניחים שהוא בא לשבח את המקח. הוא בא להשביח את הפירות, כאילו, כדי שאנשים יוכלו לקנות ממנו. ולכן הוא אומר של אור לשל נטר הווי, כי השנים הראשונות שהפרי, שהאילן מוציאי הפרי, הפרי יותר משובח, כאשר הפרי הוא מפרדס שמור, מטופח, אנשים ירצו לקנות את הפרי, ולכן לא צריך לחשוש לדבריו. ורשי תמל הפירוש הזה, שרשי מביא, מה איסור יש אם הוא שמר את הפירות, אם הוא שמר את השדה, אין בזה שום איסור. וכדברי רשבו כותבים גם הרשבו והריטבו, שם במקום. רשי, רשבו וריטבו כותבים שאין שום איסור בפירות שמורים בשוויס. כדבריהם כותב הרמב"ן, בפירושו על התורה, בפרשס בהר. ולכן רשי מפרש של אזיקה, לא מפרדש שמור, אלא עיר בארץ ישראל סמוך לגבול, ואנוכרי מוכר פירות בחוץ לארץ, והוא אומר שהפירות הם של ארץ ישראל. האם צריך לחשוש לאיסור טבל ולהפריש תומס המייסס? הגם הוא אומר שלא. אבל הטויסס הביאו בשם רבנו טעם, והטויסס מופיע 4 פעמים בשעס, טס עומד א' במסכת ראש השונה, למה טס עומד בייס במסכת סוכה, ובו במציינו נחס עומד א', במנוחס פי דלד עומד א', בכל המקומות האלה כותבים הטויסס שאכן יש איסור בפירות ששמרו אותם נגד מצווס התורה בשוויס. הרי שנחלו קורא שוינם בשאלה הזו. רשי, הרמב"ן, טויסס לא מדברים על נבד, אלא בעיקר על שמור. האם משום ונבד אותו דין? לכאורה כן. כי הצד השווה שבשניהם אדם עבר על מצווס התורה. האם כאשר אדם עובר על מצווס התורה בשוויס, הפרי נאסר או לא? לכאורה דין אחד לשומר, דין אחד לנבד, וזו אותו דבר. אף על פי שמן הסברה היה מקום לחלק ביניהם, אולי יש מקום יותר להחמיר בנבד, משום שמי שעובד עבוד ישראל ועבוד ישראל לא עובר גם בעשה וגם בלא תעשה. כאשר הוא שומר את הפרדס, הוא עובר רק במצווס עשה. מאידך, שומר זה הוא שומר את הפרי. נבד הרבה פעמים העבודה הוא באדמה, הוא בעץ ולא בגוף הפרי. למעשה מבואה בדברי הראשונים והפויסקים לדורותיהם, וכך גם בחזון איש, דין אחד לשומר ונבד, שני צדדים שלא יישא מטבע וגדר אחד ודין אחד בשניהם. כך מפורש להדיה בפירושי הרש משנס והרעבד, שני גדול הראשונים שפרשו את תורס כהנים, את הספרו. אז בספרו, בתורס כהנים פרשס בר, כך מבואה להדיה בדברי רש משנס, דברי רבד, שדין אחד לשומר ונבד. וגם הטויסס במנוחס פי דלת מפרשים בשתי דרכים של אזיקו,
של הזיקו זה נבד או שמור, וגם את דברי התוספות במנוחס אנחנו אומרים שמשובה ונבד דין אחד להם. בעצם בתורס כהנים אנחנו מוצאים שתי דרשות מנהלן, מניין למדו חזל שיש איסור בשמור. אז דרשה אחת שאנחנו מוצאים, אס אינווי נזירכו לא תבצור, מן המשומר אין אתה בוצר, אבל מן המופקר אתה בוצר. כך דרשה אחת, ובאותו תורס כאן יש דרשה נוספת, ואוסו שבס אורס לכם לאוכלו, מן השובוס אתה אוכל ואין אתה אוכל מן המשומר. למה צריך שתי דרשות להשמיע דין אחד? אי בדידי טליה, הייתי אומר ששתי הדרשות, אחד לשמור ואחד לנאבד. מן המשומר אתה בוצר, ואין אתה בוצר מן המשומר אין אתה בוצר, אבל אתה בוצר מהמופקר, זה הדין של שמור. שבס האורס לכם לאוכלו, מן השובוס אתה אוכל, ממה שלא הושבת אתה לא אוכל. ההפך של שובוס זה נאבד, ההפך של שובוס איננו משומר. המושג של שובוס זה מי ששבת מן המלאכה, כנגד זה מי שלא שבת מן המלאכה והוא עבד. ולכן אני הייתי אומר ששתי הדרשות בתורס כהנים בעצם הם אחד לשמור ואחד לנאבד, כך היה נראה לעניות דעתי. אבל פה אנחנו שואלים בכלל, האם זה דין דאורייתא או דין דרבנן? לכאורה, מתורס כהנים משמע שזה דין דאורייתא. אנחנו מוצאים שתי דרשות. כך גם את דברי רבנו תם שמביא את התורס כהנים, אבל מאידך. הרמב"ן, רשב"א, ריטב"א, כל הראשונים שעוסקים בשאלה הזו, להדיא כתוב בדבריהם שמדובר בקנס, כמו ספיחן. ספיחן זה חשש שמה יעברו על מצווה סטוירו, כאן מדובר במי שעבר על מצווה סטוירו ולכן כנסו אותו. אז בדברי הראשון הם עבור שמדובר באיסא דרבנן, ועל כוח צורך לא אם יש הדרשות שאנחנו מוצאים בתורס כהנים הם אסמכתא ולא דרשה גמורה. תוספות הראש בו ומציע קוף יוד חס, יש שני תירוצים, שתי דרכים, לפי דרך אחד מדובר בדאורייתא, לפי דרך אחד מדובר בדרבנן. ולכן אנחנו מוצאים דעות לכאן ולכאן, נטיאס הלב, כך משמע מרוב המקורות שאכן מדובר בדין דרבנן. הרבד, פרק ד' הלכות תסבוב מהלכה שמית ויובל. הרמב״ם בכלל לא מביא את הדין של שומע ונבד, ומכאן למדו האחרונים של הדס הרמב״ם אין איסור. אם היה איסור זה אמור להיות ברמב״ם, ולכן מצרפים את שיטס הרמב״ם לדעס רשי, רמב״ן, רש, בוריטפו, וזה שיטס רוב הראשונים כנגד התויסס בשם רבנו תם. אבל הרבד אומר שמה שזרעו בשביעס אסור, גם אם משום ונבד איננו אסור, אבל מה שנזרע ועברו באיסור דאורייתא של סודחו לא תזרע, וכל הפרי הוא תולדה של איסור, הרבד אומר שזה אוסו מן התוירו. האם יש איסור שומע ונבד גם בשדה של גוי? בשבוע שעבר עסקנו בספיחן וראינו שגם בספיחן לא גזרו על מה שגדל אצל גוי, לכן הוא עודים בשומע ונבד. אותה סברה, הגוי מותר לו לשמור, הגוי מותר לו לעבוד, ולכן אם זה כנס ודאי מסתבר שלא גזרו ולא כנסו בשדה גויים, בדיוק כמו שמבואר ברמב״ם. בשדה גויים לא גזרו על האיסור של ספיחן, הוא הדין שומע ונבד. כמדומני שהקפיס תמור מסוכה למתס הוא דס יוחד, וקפיס תמור אומר שיש איסור שומע ונבד אפילו בשדה של גוי. אם מדובר באיסור דאורייתא, אולי זה גזרס הכוסוף, אבל למיתו של דבר גם אם זה איסור דאורייתא מסתבר, מסתבר כפשטות העניין שהפרי נאסר אך ורק משום שהבעלים עברו על איסור, ולכן בשדה גוי לא מסתבר שיש איסור, ודאי מסתבר הלוך על המעשה שלא גזרו בשדה גויים, וכך לכאורה פשוט. הלוך על המייס, מה
הדין בשומר ונבד? האם צריך להחמיר או לא צריך להחמיר? אם מדובר בסדר הבונון, והרי מדובר במחלוקת גדולה בין רבי סיינו ראשונים, ואני חושב שרוב הראשונים מקילים, ובראשם רשי והרמב״ם, לכל הסבי כדר הבונון לכולם. וזה מחזיר אותנו לשאלה הגדולה והעצומה, שעדיין לא יחדנו לשיעור, אולי בעתיד הקרוב, האם בכל הסוויקס בשביס, דנים סוויקה דרבונן לכולו, סוויקה דיורייסה לחומרה, וזה המחלוקת בין פסה של חומן החזוני, שאנחנו עוד אולי נייחד שיעור מיוחד לשאלה הגדולה הזו. אבל מכל מקום, גדול ירושלים, כך מקובל, החמירו, והחזוני שעיקר דעתוי להקל. למה אני אומר עיקר דעתוי? כי יש סתירות בדברי החזוני, כמה וכמה סתירות. וכדי ליישב את הסתירות אנחנו תמהים לדעת מה הייתה עיקר דעת החזון איש. חזון איש סימן יוד משוויס אוי זבוב מקל להדיה. כך באיגרו איס החזון איש, חלק בייס המקוף סמך בייס החזון איש מקל. לעומת זאת, יש שלוש מקורות בחזון איש שבהם הוא מחמיר. סימן תת עוד יוד זין, סימן יוד תת עוד חוב זין, ובסדר שוויס. סדר שוויס זה הסימן האחרון בחזוניש בהלכס שוויס. אני חושב שזה סימן חוב או חוב זין, אולי חוב זין. סדר שוויס לא נכתב על ידי החזוניש, זה נכתב על ידי רב זליג שפירא, שהיה תלמיד של החזוניש, בן בית של החזוניש, וסדר שוויס זה הלכות קצרות, הדרכה הלוך על המייסה שפורסם על ידי רב זליג שפירא, והדברים נדפסו בחזון איש, וזה מעיד כמי העדים, שאף על פי שהדברים נכתבו על ידי רב זליג שפירא, זה תורס החזון איש, וכל מילה שם מהחזון איש. ובסדר שוויס כתוב שיש להחמיר במשומר ונאבד, ולכן לכאורה יש סתירה. סמן תת, אות יוד זין, זה לא ממש ראייה, וגם סמן יוד תת, כי במקורות האלה החזון איש רק מונה והולך את הלכה שוויס. בסמן תת הוא עוסק בעיקר בשישה שנכנס לשוויס, שוויס שנכנס לשמיניס. מכל מקום, הסטייפלר, גיסו של החזון איש, בקריינה דאיגר, תחלק א' קוף ממדלת כותב להדיה, שבעצם דעתו של החזון איש הייתה, להקל בשומר ונבד, אבל הוא לא רוצה לפרסם את הדברים ברבים, ולכן בסדר שוויס, שזה הלכות קצרות ופסוקות שפורסמו ברבים, החזון איש העדיף לכתוב באופן כללי שיחמיר בשומר ונבד. עיקר דעת החזון איש, כפי שאמרתי, שיש להקל בשומר ונבד, ואולי משום שספקת רבונו לכולה, אבל זה לא הולך ביחד עם החזון איש שהחמיר בסייקס בשוויס בתחומים אחרים, ולכן כנראה שחזון איש הכריע לכולם, משום שדעס רוב הראשון הם הקילו, אנחנו לא יודעים. אבל מכל מקום, עיקר דעס החזון איש היה להקל. ומאידך שמעתי ממקורות רבנים של זקני וגדוי לירושלים, שגם גדוי לירושלים, בעיקר עד אחר עדס, לא קבעו עמדה נחרצת להחמיר בשומר ונבד, שהרי בספריהם של גדוי לירושלים לדוי רויסיהם אנחנו למיעוט זיכרוני לא מוצאים שהחמירו בשומר ונבד, ויש לנו רשימה של עשרות גדוי לירושלים במהלך הדוירס להתחיל עם הברקי יוסף פעסה של חון, שאומנם לא היה בירושלים, היה בצוות, אבל הברכי יוסף היה בירושלים עד מס קוידש. ובדורות האחרונים, רב מאיר אויבך, רב שילי בדיסקין, שיש לו כמה וכמה פסקי הלוכה בהלכה שוויס, לא מוצאים בספריהם שהחמירו בשומר ונבד. העד החרדס לפני עשרות שנים יצא באיסור שומר ונבד, ושמעתי מגדול ירושלים, זקני ירושלים, תלמידי חכמים ונופלאים, ששמעו מרב שומז אלמן אויבך, שהוא שאל את פנחס אפשטיין בשעתו למה החליטו להחמיר בשומר ונבד, ופנחס אפשטיין אמר שזה היה בעקבות בקשות ודעה נחרצת של הרידווז בצוות, והרידווז בעיקר נלחם נגד הקיבוצים בצפון שלא שמרו שוויס,
ולמגדר מילטה הוא היה סבור שיש לאסור משום ונבד, כדי שלא ירוויחו עוברי עבירה, שלא יהיה חויטה נזכר, וקיבוצי הצפון שלא שמרו שביעס ועמדו בשביעס כמו בכל יתר השנים, שירגישו הפסד מסוים. אבל מכל מקום, סוגיה הזו, כפי שאמרת, ונחלקו בהרשוינם, אין בה הכרעה ברורה, כי אנחנו לא מסים בשולחן אורך דיני שביעס לפרטיהם ודקדוקיהם, אבי סייסף לא כתב את ההלכות האלה, ולכן החזון איש עיקר דעת אלה כולה. ולכן יש פה מצב קצת מעניין. עיקר דעס החזון איש לכולה, אבל בכמה מקומות הוא כותב לחומרה. עיקר דעס חך מירושלים, לא יודע אם זה לחומרה, הם כן החמירו, אבל לפי המסורת שבידי זה לא הייתה דעה נחרצת, כי בספריהם של גדול ירושלים לפני שנות דור אנחנו לא מוצאים שהחמירו במשום ונאבד. תמצס הדבורם, במוקם צורך ודאי שיש מקום להקל, המייקל ודאי טוב יהיה לו ברוכה, המייקל לא הפסיד, והמחמיר טוב יהיה לו ברוכה, כמו בהרבה הלכות אחרות. אפשר לסמוך על דעת החזון איש, אף על פי שחזון איש לא רצה לפרסם ברבים כולה גורפת, אבל המייסה החזון איש הקל בשומר ונבד, כפי שמעידים כל התלמידיו. אז גם סוגיה מעניינת, סוגיה מרתקת, ובשבוע הבא, בשיעור הבא, בעזרת השם, עוד לא החלטתי על מה לדבר, יכול להיות שנדבר בסוגיה הכללית, ספקס שיש לנו בדין השביעס בזמן הזה, האם דנים בהם ספקס דרבונן או כולו, משום ששביעס בזמן הזה רק דרבונן, או שמה, מכיוון שעיקר מצווה שביעס פרטיה, הלכותיה ודקדוקיה הם מן התורה, לעולם דנים בהלכות אלה כדין ספקא דאורייתא ולא חומרא. אלה דברינו היום. כל טוב.